מאוגוסט עד דצמבר 1996 נעשות עבודות רחבות היקף באורוות שלמה ובמעבר שער חולדה המזרחי, ששטחם משתרע על כ5 דונמים מתחת לפני השטח. מטרת הוואקף והתנועה האסלאמית להפוך את המבנים ההיסטוריים הללו למסגד חדש. הוואקף מונע מפקחי רשות העתיקות להיכנס למקום העבודות. ללא כל התחשבות בערכו הארכיאולוגי הרב של מבנה אורוות שלמה, מתבצעות חפירות הרסניות אל תוך הרצפה, מוצאים מילויי אדמה, מותקנת תאורה על העמודים העתיקים ונעשים נזקים לאיתורים ארכיטקטוניים המשולבים במבנה. חששות כבדים קיימים באשר לקיום נזקים שלא נודעו, כיוון ששום נציג של רשויות המדינה לא נכח במקום בזמן ביצוע העבודות. מבנה אורוות שלמה הוא אולם תת-קרקעי ענק שנמצא בפינה הדרום-מזרחית של מתחם הר הבית ונבנה בימי הבית השני. זהו מבנה היסטורי חשוב ביותר וראוי לחקור אותו, לשמר את אופיו הקדום ולאפשר לתיירים לבקר בו. הפיכתו למסגד פוגעת במעמדו ההיסטורי והארכיאולוגי ומאפשרת לוואקף למנוע מתיירים להיכנס אליו בטענה כי זהו מבנה דתי. ההרס והנזק שנעשו באורוות שלמה הוסתרו תחת שטיחים, ורק בכמה מקומות בקירות ובאומנות רואים חלקים מהבנייה העתיקה. המסגד החדש קיבל שם חדש, מקום התפילה המרואני, והוא כיום המסגד הגדול ביותר בתחום מדינת ישראל ומכיל 10,000 מתפללים. כך הוואקף והתנועה האסלאמית מנחסים לאסלאם את הר הבית ומנסים להשמיד כל עדות לקשר של תרבות אחרת אל המתחם.